תמיד יכול להיות אחר. רגע, אבל מה אנחנו שאתם מדברים? אנחנו עכשיו אנחנו עושים לי ילד. מה? אף פעם לא מעלה את הסרטים שלי. זה ממש, אפילו מעליב. אני מרגיש פוגעני. אני מרגיש פוגעני. אפשר לפתוח. גם הוא מקבל כסף בלגיה, זה לא עושה. לא, תגידי לגבי קאטה, לזה, ואתה תגיד נגד. אני אשמח שתגיד, לא, אני רוצה לשמוע אותך. אני שואלת מתי יגיע העניין הזה של קאטה, כי זה בדות שרים. כל השבעים בהקטה. קאטה מדינה מוכרת, שעת מלחמה מממנת את חמאס, מארחת את חמאס. רק ביבי, רק תגידי. לא אמרתי מילה שלי, אני אמרתי ביבי. אני שואלת. אני אמרתי ביבי. אני אמרתי ביבי. אמרתי שלא, אני שואלת. אמרתי ביבי. אני ראש הממשלה שביקש מקטר להעביר מיליארד לחמאס. אצל בנט זה לא קרה. לא, אני שואל. אצל בנט זה לא קרה. אני לא אמרתי ביבי, את לא אמרת ביבי. מעולה, אני אוהבת לא, בוא המטאפורות נרחיב. אחלה, אתה אומר אצל ביבי זה קרה. אני לא אמרתי. אני לא... אם אתה לא מצליח, זה יהיה שאתה כל פעם מתאמן. לא. לא פתוח, מה אתה פחד? הכי בצבא פתוח. יש פה שניים. הכי פתוח. קטר מממן את חמאס כן או לא? האם היא עשתה את זה? אבל... עכשיו אני שואלת, מה אתה שואל עכשיו אני שואלת? לא נתתי אפילו לא לדבר. תגיד, אבל אל תשאל אותי שאלות, בוא נתת לך מה תשאל. לא בשלום, זה מגיע הכל. מול הלחץ שלו. עבר כסף לטרי בחמאס? בואו תרובים יותר טוב. הרב אשתיין עכשיו. למה הוא מבקר? אצל בנט אמר יותר כסף לקחת. עכשיו תוכל לשאול שאלה? לא, לא, לא. אבל רגע, לא, כי אני רוצה לענות, אני רוצה לתת את הדיון. לא פעם ראשונה. לא פעם ראשונה. דבר, שלוש שטויות, אני ביקשת לך. לא פעם ראשונה. מה שאתה רוצה תגיד. לא, אתה יודע, אנחנו פה ביחס... יש פה הפגנה, ואת באת להפגנה, ואת רוצה לדבר. אדם אפשר אחריו, בבקשה. בשמחת תורה. בזמן שהחמאס נכנס לספינת ישראל עם רחפנים, עם ירי טילים, עם פיצוצים, עם כל הדברים האלה, רצח וחטף 1,200 איש. מי היה ראש הממשלה? בנט ונתניהו או רק נתניהו? מי היה ראש הממשלה? יש לך את שנה שווה, אם נראה את הסלם, אם נראה את החצר, אז אתה מדקק את כל שאלתי שאלה פשוטה, אבל זאת הייתה שאלה פשוטה. אתה יודע את התשובות שלי, אתה יודע שאני אגיד לך. מה התשובה? מי היה פה ראש ממשלה? גם אני לא ככה. אתה לא יכול להתעלם איתו ולהשאיר את כל הדבר הזה, אז באמת אני שמעתי כל המינויים הכי חשובים במדינת כל המינויים בזמן זה פאק הירקות, אמרו בזה שם. רגע. אדם, אפשר שיחה?
היה סוכן של דארי בלשכת בנט? היה סוכן של דארי בלשכת בנט? היה? היה כן או לא? היה כן או לא? היה סוכן של דארי בלשכת בנט? היה? לא אכפת לי, אבל את חקירה מחוזית שחקרו את כולם. אבל אני לא מאמינה אני לא מאמינה נכון, כי את לא מאמינה ברשות שופטת. מבחינתך שיהיה דיווח להחלטתו שהיה בקום המדינה. ולא אכפת לך שסוף סקרטרי ולשכת ראש הממשלה. לא אכפת לך, בסדר, את יכולה להגיד את זה. אני לא שופט אותך. אני לא שופט אותך. למה? אבל למה את כל את לא מאמינה ברשות השופטת. אני לא מאמינה. את לא מאמינה בדמוקרטיה. את לא מאמינה בדמוקרטיה, את לא מאמינה ברשות לא השופטת. מאמינה בבית משפט שרוצה להדיח שר מכהן. את לא מאמינה ברשות תענה השופטת. לי. בית משפט יכול להדיח שר מכהן? באיפה בעולם בית משפט ידיח שר מכהן? ראיתם את הסרט שעשו עליהם? תקשיבי. לי אין בעיה. לי אין בעיה. אתה אפשר שיחה חצי מה בית משפט יכול או לא יכול לעשות? שאלה מאוד מאוד גדולה. אני חושב שבסוף... לא שאלה גדולה זה בכלל, כן. יש חוקים. בסוף יש איזונים ובלמים, ובחלק מהאיזונים והבלמים אפשר ששופטת... נגד איזה אבל שנייה. יכולה לפצות שר מכהן. את לא ענית לי על השאלה. אני התשובה היא כן. בית משפט יכול התשובה היא לפצות כן. אז מה שווה הכל שלי? זה הרב היה. הכל שלי. את לא בוחרת בשרים. ראש אולי מפלגה. אני צריך שנייה ראש מפלגה. למה אני לגלות בוחרת לך אותו? את הצביעה. למה אני בוחרת? בממשלה וראש ממשלה מקים קואליציה. לפי חוק יסוד הממשלה, אני בוחרת את השרים, מי השרים, ואחרי ראש הממשלה. אני אענה על זה, ואת תעני על שאלה. את תעני על שאלה? את תעני על שאלה אחת? פשוט תעני על שאלה אחת. תעני על שאלה. אז תעני על שאלה. סבבה, ואת אני אענה? בלח. שיש מורכבות מגזר ספציפי שהוא גם תומך טרור, מורשע, כן? שהוא גם אבל... את מכירה כל החוקים? לא ביחד פה. רק הוא בא, חוק יסוד הממשלה, מאשר רק לראש הממשלה למנות ולפטר שר. באיזה כוח בית משפט אין פה. הוא לוקח את הכוח ולפטר שר. ראש שר מכהן או ראש הממשלה פעל ברציונליות. זה חלק בלתי נפרד מהדמוקרטיה. זה חלק בלתי נפרד מכל כלל בדמוקרטיה. אם ראש ממשלה רוצה עכשיו למנות, אם ראש ממשלה רוצה למנות עבריין כהניסט, וקורא, ובית המשפט מכיל את זה. הוא רק אומר, שנייה, הכהניסט הקיצוני הזה, העבריין, תומך הטרור הזה, יכול להיות שר, רק שלא יעשה X ו-Y, ואז עושה X ו-Y, אז זה בעיה. בכל דבר. יש איזונים ובלמים בדמוקרטיה ישראלית. עכשיו מה תעני לי על שאלה? אני עניתי לך 1000 פעמים על שאלה. לא, שאלה אחת. בכל דמוקרטיה בישראל, בכל דמוקרטיה בעולם, יש איזונים. כל דמוקרטיה בעולם. בגרמניה, את לא מתכוונת לשאול שאלות, את לא יכולה לשאול שאלות אם את לא... את לא ענית לי על שאלה. אתה לא עונה לכלום. ומה? אמרת לי שבגרמניה אתה לי בית משפט... אני עניתי לך. ועדת חקירה ממלכתית. לא צריך לחקור את מה שהיה בסביבה בסביבה? חייב לחקור. אוקיי, יופי, מעולה. אחלה. את רוצה כשתהיה רגע? ברור שצריך לחקור.